למה משרד הבריאות ממליץ לאכול קטניות כל יום? לקטניות יש הרכב תזונתי ייחודי. הן מכילות יחסית הרבה חלבון ואת כל חומצות האמינו החיוניות. הן מכילות כמות גבוהה של ויטמינים מקבוצת B, ברזל, אבץ, מגנזיום, וחלקן גם מכילות כמות גבוהה יחסית של סידן. בשעועית שחורה ובעדשים שחורות יש גם פוליפנולים, נוגדי חמצון חזקים כמו שיש גם בפירות יער. לבסוף, הקטניות מכילות כמות גבוהה של סיבים תזונתיים, הקשורים למניעת מחלות רבות, בייחוד מחלות של לב וכלי דם, והורדת רמות קולסטרול. יש גם מחקרים שמצאו הטבה באיזון הסוכר אצל חולי סוכרת. הקטניות גם זמינות וזולות, ולא צריך ללכת לחנות מיוחדת כדי לקנות אותן. ועוד בונוס, הגידול שלהן ידידותי לסביבה. עם כל כך הרבה יתרונות, לא פלא שמשרד הבריאות בישראל, כמו ארגוני בריאות רבים אחרים, ממליץ לכלל האוכלוסייה לשלב קטניות בתפריט מדי יום.